שמנבא הרבה טובות, תשמעו. זה הולך ככה, אני צריך אתכם בתור קצב. גם אתם וגם אתם. זה הולך, תעשו לי קצב עם הכפיים. אין לי תופים, אין לי, זה בדיוק ככה. אני צריך קצב כל הזמן, כל אורך השיר. וזה הסיפור על קצה המזלג, על אודות נוח, אבל אני לא דואג, כי זה קרה לפני.